שלום לכם מכלכליסט TV. חברת זרעים ישראלית אלמונית מהגליל בשם קיימה גייסה השבוע סבב ענק של 65 מיליון דולר ממשקיעי צמרת כמו ליקה שינג, קליינר פרקינס והבנק העולמי. הסבב משקף לחברה שווי ענק של 300 מיליון דולר, מה שהופך אותה לאחת מחברות הזרעים הגדולות בישראל. כאן איתי באולפן אסף גלעד שיספר לנו על החברה. שלום אסף. שלום עוזי. אסף, מה כל כך מיוחד בחברת קיימה? אז קיימה בעצם היא החברה היחידה בעולם, הראשונה בעולם שהצליחה לייצר גידולים חקלאיים כמו למשל תירס או חיטה או אורז, שהם מה שנקרא מוכפלי גנום. הכפלה של גנום זה טכנולוגיה שאנחנו לא כל כך מכירים בעולם החקלאות, שאנחנו הולכים לסופר, אנחנו קונים עגבנייה או מלפפון, אנחנו מכירים זנים שאו תוצר של החלאה של זנים, או תוצר של הנדסה גנטית. אבל יש פה קטגוריה שלישית שנקראת הכפלת גנום. זה טכנולוגיה שמאפשרת בעצם להכפיל את כמות הכרומוזומים והגנים בתוך כל תא של הצמח החי. כתוצאה מכך, הטכנולוגיה הזאת מאפשרת לו להיות גדול יותר, עמיד יותר בפני מחלות ובצורת, ובסופו של דבר בעל ביומסה יותר גדולה. כלומר, יש לו יותר שורשים, יותר גבעולים, יותר פירות, ואתה יכול להגיע בעצם ליבול הרבה יותר גדול. הארגונים שמתנגדים להנדסה גנטית בעולם ולא רוצים לצרוך מזון כזה, הם מצליחים להסתדר עם המוצר הזה? בדיוק, זה בדיוק העניין, שזאת לא הנדסה גנטית. בעצם המוצר הזה הוא מוצר שקיבל את כל האישורים, בעיקר זה של האיחוד האירופי ומשרד החקלאות הישראלי, שלא מדובר בהנדסה גנטית, מדובר שוב בעצם, הרצף הגנטי נשאר אותו דבר, מדובר בהכפלה של הרצף הגנטי, בהכפלה של הגנום. במקום שיש לך שני סטים של כרומוזומים בכל תא של אותו צמח, יש לך ארבעה סטים או שישה סטים, וכתוצאה מכך בעצם הצמח הוא יותר גדול, יותר עמיד בפני בצורות למיניהם, כמות הפוטוסינתזה שהוא עושה היא בעצם מוכפלת פי שתיים, כתוצאה מכך היבול החקלאי הוא גדל בעשרות אחוזים. רגע אסף, קיימה המציאה בעצם את ההכפלה הגנטית? אז זהו, טכנולוגיה של הכפלה גנטית זו טכנולוגיה ותיקה, כבר קיימת מאז שנות ה-40 של המאה הקודמת. אנחנו כבר היום רואים מוצרים כאלה בסופר, תותים שיש להם גרעינים שחורים כאלה, תותים שהם תוצאה של הכפלה גנטית, או למשל אפילו פרחים בענף הנוי. אבל כל אותם צמחים, זה צמחים שלא מאפשרים להוריש את התכונות שלהם לדור הבא. אלה צמחים שהזרים שלהם מנוונים, וכתוצאה מכך הם לא יכולים לשמש לחקלאות, לחקלאות שמשמש אותנו בסוף למזון, לאנרגיה, ולכן את הדבר הזה, בעצם את העברה של הכפלת הגנום לעולם האנרגיה והמזון, זה משהו שקיימה עשתה לראשונה. מה כל כך מעניין את הסינים ואת ליקה שינג בחברה הזאת? אז הסינים הגדירו את החיטה כאחד הגידולים האסטרטגיים שלהם בתוכנית החומש הקרובה, אז לא אורז ולא גידולים אחרים, לא תירס, אלא באמת חיטה, וקיימה היא החברה שוב הראשונה בעולם שהצליחה לייצר חיטה מוכפלת גנום. החיטה שלה מגיעה לבין 10-40% שיפור ביחס לזנים הרגילים, היא גם זכתה עכשיו באיזושהי תחרות בסין, ביחס לזנים סינים אחרים. אז באמת, הזן הישראלי של החיטה של קיימה הוא המפותח בעולם במובן הזה. באמת בשבוע האחרון ביקר כאן שר מאוד בכיר, בחשאי של משלחת סינית, והם סגרו עם קיימה גם את סיבוב ההשקעה וגם את הנושא הזה בעצם שסין תגן על ה-IP של קיימה בסין ותסייע לה בעצם לשווק את המוצרים שלה. מדובר בפוטנציאל של עשרות מאות מיליוני דולרים בשנה. אסף, אתה ביקרת שם בחברה, מה בעצם יש להם בשבול? הם הולכים לפתח ירקות ענק או משהו מיוחד? אז לא מדובר באיזה ברוקולי מפלצתי, משהו בגובה שתי קומות, בסך הכל ירקות ופירות שגדולים ממש בכמה עשרות אחוזים מאותם תוצרים רגילים. אז, אבל כן, יש שם גידולים עתידיים חדשניים, כמו למשל חיטה רב שנתית, זה גידול שאנחנו לא מכירים, אין בעצם, אין חיה כזאת, חיטה רב שנתית היום. חיטה קוצרים אותה פעם בשנה, שותים אותה מחדש. קיימה הצליחו לפתח בינתיים במעבדות, חיטה שתשרוד למשך 6-7 שנים. אוקיי, אני רואה כבר את הדתיים נכנסים עם שנת השמיטה באמצע. כן, שנת השמיטה פה יכולה להיות בעיה, אז לא. אז זה אחד הגידולים, למשל, כשתלו אורז בתוך בריכה, בריכת אורז במושב שרונה, זה בעצם בריכת האורז הראשונה בישראל של אורז שמשמשת לטובת ניסוי, אז כן, גידולים מאוד מאוד מעניינים, בעתיד הם גם השיקו עגבניות, לפפונים, כל מיני גידולים אחרים. כרגע הם מתמקדים בגידולים שיכולו להכיל הרבה מאוד פיות, גידולי שדה, כמו למשל באמת מה שדיברנו קודם, האורז, החיטה, התירס, אלה הגידולים המרכזיים כרגע. טוב, אז תודה רבה אסף גלעד, בהחלט התפתחות מאוד מעניינת בקיימה. תודה גם לכם שהייתם איתנו, להתראות מכלכליסט TV.